במלחמה. מה שיש לנו זאת העיר קנסלה, אנחנו צריכים לקחת עליה שלטון, יש שם, יורים עלינו משם רקטות, סוג עזה נקרא לזה. המטרה היא לנקות אותה מכל אדם אפשרי, ככה ש... אז אנחנו נתקדם? אז אנחנו עוד לא נעלה סופית לעמדה, כי אני רוצה לבדוק את זה גם עם המפקד שלי. מה אנחנו... לקוד ננסה לזהות אותם גם ממשך. נכון על המפה. תיקון מעט מה? שייך אנחנו מזהים פטרול בכיוון נורת ואת דברים בכיוון יסקי לדעתי באזור שלנו יש כבו יש פגיעה, אני חוזר יש פגיעה אל תרד מגוף האלף, אשר כאן זר שני סוכויים, קיבלתם שחקים עוד קיבלנו שני סוכויים נעצרים אלפא בראבו, קחו את הג'יפים, תתחילו לפרק אותה עם המכחים. אלפא בראבו, קיבלתם? בראבו, קיבלנו. הנה, הנה, קיבלנו. סוכו יורד, אחד יורד. קיבלתי אותך. הנה, כמובן שאל תוספו ג'יפים לעיר, רק למטוסים. תחזורים על קבוצת החיר שיש מתחתנו, והם עובדים אותם. שיץ' אולי אולי אליי, אני צריך אותך בוא לשש לי כן, אני לא רואה יותר מטוסים, מה קורה באוויר שם? סוחה שאני הורד, אני חוזר לבסיס לפחות קיבלתי גם אני תיקון משחקים נעשה השיקרה עליי תיקון משחקים לא יורד מני אשר קראת שיט זהו אוקיי תודיע לי שבוצע נחיתה